מזל טוב לחתן שעברי, איפה החתן יושב? הנה החתן. השיעור מוקדש לרפואת, רפואת. הילד יהודה יאיר בן יוסיפה יהודית. אשרינו שעברי, וצריך להודות לשם על כל החסדים שהוא עושה לנו ערב הבוקר והצהריים. אמנם כתוב ארבע חייבים להודות. חולה שנתרפא, מי שהיה בבית אסורים, מי שהיה במדבר, מי שהיה בים ואחרים. לא חייבים להודות. מסביר הרב, בסידור על הטריה, וגם בעינייה. כולם חייבים להודות. אבל כולם לא שמים לב, כי הם מתרגלים. וחסד שרגילים לו, כבר לא מעריכים אותו. על ידי שיש חסד חריג, יוצא דופן, מתעוררים להודות לשם על כל החסדים שבעולם. כי גם, כי הטוב, כי לא חלו רחמך ומרחם, כמו תמו חסדיך, כי מעולם, כי מנולך, הטוב שמך ולך נאה להודות. על ידי זה אדם מתעורר להודות כל הזמן. ובאמת, בבוקר פותחים מודה אני, אפילו בלי נטילת ידיים. לא ברור מי חיבר מודה אני, יש שיטות שונות, אבל זה קדמון, ואדם צריך להודות. ספר חובות הלבבות, הכרת הטובה, יסוד ראשוני פשוט בעבודת השם. אפילו מצרים לא תתאהב כי גר היית. אבל הם היו רעים, אבל לא היה לך מקום אחר. ואפילו פדיון פטר חמור, למה דווקא חמור? כי הם סחבו לנו את הציוד שיצא ממצרים. אבל זה לא אותם החמורים. הכרה טובה. ונבלה לכלב תשליחון. למה? כי לא חרץ כלב לשונו. אבל זה לא אותם הכלבים. ובכלל הכלבים אין פריאה חופשית. הכרה טובה. יסוד של האדם הבריא הנורמלי, זה גם יסוד עבודת השם, יסוד כיבוד ההורים. לעתיד לבוא, כל הקורבנות בטלים, חוץ מקורבן תודה. זה קושיה. הרי התורה הזאת לא תשתנה. תירוץ, לא נחתה, אז לא נצטרך לקורבן חטאת ואשם. לא שההלכה משתנה, אלא שהמציאות משתנה. כגון, אם הצמר יהיה סינתטי והפשתן יהיה סינתטי, אין איסור שתנץ. לא שההלכה השתנתה. המציאות השתנתה. או הבשר יהיה סינתטי, חלב סינתטי, אפשר לאכול בשר וחלב. קריסבורגר, איך קוראים לזה? צ'יסבורגר, שזה בשר וחלב. אם זה סינתטי, צ'יסבורגר. אם כן, חוזרת הקושיה. בסדר, לא אשם,
ולא חטאת. אבל יש עוד קורבנות שהם לא חטאת ולא אשם. עולה. עולה. זה על הגבול. גם עולה מכפרת על הרהורים. אבל כשרבינו הרב צבי יהודה נשאל, הוא אמר שגם הקורבנות שנקריב, כולם יהיו קורבן תודה. בלב של האדם זה יהיה קורבן תודה, זה יהיה אותו קורבן. אבל האדם יהיה מלא תודה. אז השינוי שוב הוא לא בקורבן, הוא באדם. ולאידך, חיסרון ההודעה, זה מקלקל את הנישואין. כי אדם מתחתן, אז יש לאשתו מעלות, יש לה חסרונות. בכל אדם, עלי אדמות. אבל זה שקול. אבל למעלות שלו הוא מתרגל. למעלות שלה הוא מתרגל. הוא כבר לא מודה לה. אבל החסרונות הוא לא מתרגל. זה מעצבן. יוצא הרגש הטוב הולך ונשחק עם הזמן. ובסוף יש מתחים וויכוחים על הבלים. כל זה כי הוא לא אומר תודה. הוא לא מבין כל מה שהוא חייב. אז אדם מבריא, מתברר, בא ללמד ונמצא למד בענייניו אנלוגיה שעל הכל צריך להודות. המשיח זה מיוחד. הוא מיהודה. יהודה מלשון הודעה. יש איזה פסקה באורות התחייה שביאת המשיח זה כרוך ביסוד ההודעה גם על הטוב וגם על הרע. כי גם מן הרע יוצא טוב. אבל לראות את זה צריך דרגת משיח. אולי גם אדם יש לו תאונה. זה רע מאוד. אחר יוצא טוב, הוא עושה תשובה, הוא מודה לשם, וכל הוא מודה לרופאים. הרפואה המודרנית זה נס. פעם מי שהייתה לו תאונה, 99% היה מת. גם בלי תאונה היה מת, מחלות היה מת, מגפות היה מת. המגפה השחורה הרגה מחצי עד רבע אירופה. עכשיו, חיסון, נגמר. לא יאמן. ומגפות, הרגו אנשים, אי אפשר לתאר. גם היום יש מגפות במדינות שלא מחסנים, יש מגפות. שם ירחם. פלאי פלאים של הרפואה המודרנית. צריך להודות לשם שקידם את הרפואה כל כך. פעם רופא נתן הרצאה ל-40 מנהלים בכירים. בסוף הוא שאל, בני 50, לא יודע, לולא הרפואה המודרנית, מי היה חי היום מכם ירים אצבע? אחד ירים אצבע. כל האחרים לא היו חיים.
נכון. לפני הרפואה המודרנית, תוחלת החיים הממוצעת, 19. והם בני 50. גם אז חיו 100 שנה, 200 שנה. אבל סך הכל, המחלות עשו שוות. אז אנחנו מודיעים לריבונו של עולם, שיחזיר את בועז, ומודיעים לריבונו של עולם, שימציא את הרפואה המודרנית, גם הרפואה הישנה, ומודיעים לריבונו של עולם, על כל החסדים, ערב הבוקר והצהריים, הטוב כי לא חלו רחמך, ומרחם כי לא תמו חסדיך. עכשיו החתן יגיד דברי תורה.